ומה שבית המקדש היה קיים, אדם שחלל שבת בשוגג, היה צריך להביא קורבן חטאת. אך כיום באמונתנו הרבים, אין לנו בית המקדש ולא סנהדרין, ולכן הדרך העיקרית לתיקון היא התשובה. התשובה היא גדולה מכל, אם היא נעשית נכון, אין דבר עומד בפני התשובה. התנאי שאדם עושה את זה נכון. זה מלמד רבי אלעזר בן דורדיה, מרב רבי עזריאל זן. רבי אלעזר בן דורדיה, איפה לא היה? מה לא עשה? מכירים את הסיפור? צעק לשמיים ולארץ, לערים ולגברות, לכוכבים ומזלות, אף אחד לא ענה לו. אמר אם כן, אין הדבר תלוי אלא בי. קרא ראשו בנרקב, צעק צעקה גדולה ומרה, מת בצערו. יצא בת קול, ואחרי זה רבי אלעזר בן דורדיה, אין לך מוזמן, מחיה עולם. מזומן. טוב, יש איזה שיעור מאוד מאוד ארוך, כן? מה רצה בעצם לומר לנו? מי זה הערים וגבעות? מי זה הכוכבים ומזלות? האבות הקדושים. מי זה הכוכבים ומזלות? כן, יש לזה מדרש מאוד מאוד גדול, אבל לא נדבר על זה עכשיו. זה המוכן לראש השעון ובעבר מזה. אה? כי התפילה והתשובה היא חזקה מהכל, עד כדי כך שיצא בת קול והכריז על הרבי אלעזר בן דורדיה. איך רבי אלעזר בן דורדיה? אתה כבר נתערב בי, הוא קיימת הלכה אחת. טוב, בסדר, תשובה עלתה לך. אבל איזה רבי יש פה? בחיית, איזה רבי, מאיפה באת? רבי? רב היה בוכה על זה. יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. רבי היה בוכה על זה, לא? כן, אין לגמרי, תפתח עוד איזה רב. בכל אופן, בכל אופן, אמר שיש כמה מדרשים. קודם כל, רבי אלעזר בן דורדיה גלגול, תיקון של יוחנן כהן גדול. שיוחנן כהן גדול, עד גיל 80 היה צדיק, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, נכנס לקודש הקודשים ועוד צדוקי. בגיל 80 נהיה צדוקי. באיזה גיל עשה תשובה רבי אלעזר בן דורדיה? 80. אין משמעות, המשמעות של כל החיות של רבי אלעזר בן דורדיה עד גיל 80 היא אפס. למה? כי יוחנן כהן גדול היה כל כך צדיק שאתה לא צריך לתקן אצלו כלום. אתה בסך הכל גופה מהלכת. עד גיל 80. בגיל 80, עיקר התיקון שלך זה להשלים את החוסרים של יוחנן כהן גדול. ואין אצלו חוסרים, אלא שאני הצדוקי בגיל 80. עשה תשובה. בגיל 80. ואחר זה, תיקן את רבי יוחנן כהן גדול. ואין מה לתקן יותר. רואים פה, הכל מופיע. אבל זה עניין אחד, עניין שני, שדברים במעלת התפילה. התפילה היא כל כך חזקה שיש לה כוח עצום. כן, לחבר את הבן אדם לנשמה, לתכלית המקורית שלו. וזה דבר מאוד מאוד גדול. התשובה היא מאוד מאוד חזקה, והתפילה היא מאוד מאוד חזקה. כי אין הדבר תלוי אלא בי. עד שאדם לא מבין שאין הדבר תלוי אלא בי, ותומך את עצמו בדברים אחרים, אז הוא בבחינה של קלקול. שרה כעסה, עכשיו אנחנו בפרשיות שלנו, על אברהם אבינו. חמסי עליך. למה חמסי עליך? למה אתה לא מתפלל עליי? תראה איזה יופי קיבלת מהגעה על המקום ילד. לא ביקשת עליי. ואנוכי הולך ערירי, אמרת לקדוש ברוך הוא. מה זה? ואנוכי הולך ערירי. ואני לא איתך. לכן קיבלת ולא אני קיבלתי. אז למה לא חמסי עליך? ביקשה עליו דין, לא? עד שלא התפללה על עצמה, לא זכת לילד. ראש השונה. זה המהות. רבקה, גם כעסה. על יעקב. רחל על יעקב, רבקה על יצחק, סליחה. גם היא כעסה את העקרה. אבל מה אני אעשה? גם יעקב על רחל, מה אני אעשה לך? לך תבכי. חנה ואלקנה. גם כן, עד שלא אמר לה, אנוכי טוב לך מעשרה בנים? מה פירוש? מה הבינה חנה שאמר לה, אלקנה, אנוכי טוב לך מעשרה בנים? מה הבינה ממנו? כלומר, הבן אדם הזה לא חושב בכלל להתפלל עליי. הוא כבר מזמן התייאש ממני. אני, מה אמר לה? מה את רוצה, ילד? אני מוכן להיות בשבילך כמו עשרה ילדים. אני מוכן לאהוב אותך כמו עשרה ילדים. מה היא הבינה בזה? הבן אדם לא מחובר. הוא לא מחובר, אה? הוא לא מחובר לצער שלי. אתה מסוגל להיכנס לנעליו של עשרה ילדים? של ילד אחד אתה מסוגל? איך אתה מסוגל? אתה בכלל לא מבין את הצער. בוא נראה, הוא לא מחובר לצער שלי. לא סומכת עליו יותר, זהו, שלום. לא סומכת עליו. עכשיו אני, אין הדבר תלוי אלא בי.
זהו. צעקה מקירות ליבה ונהנתה. מה אמר חזקיהו, מלך יהודה, אחד הגדולים, משיח כמעט היה. מה אמר לנביא? טוב, תן לי את הבן שלך להתחתן, סליחה, אני אעשה תשובה. זה לא נועיל. אל הדבר תלוי אלא בי. מה? ישעיהו בן אמוץ, הנביא. אתם מכירים את הסיפור, נכון? אני לא צריך להאריך פה. אתם מכירים, חזקיהו מלך יהודה? אתה מכיר? מכיר? חזקיהו מלך יהודה? מנה את עצמו מהטבה הכי גדולה שיש לאדם, שזה עריות, קירה ברוח קודש, שיוולד ממנו מנשה עבודה זרה, אמר לא רוצה בכלל, כשהוא מלך. וכל האנשים הכי מיוחסות רוצות להתחתן איתו. מנה עצמו את הכל. מנה את עצמו מהיצר הכי גדול שלו. למה? לסלק עבודה זרה. אבל הוא לא מבין שאת היצר, את הקדש ברוך הוא צריך לעבוד גם ביצר הטוב. היה שיעור מאוד גדול של רבנו בעניין. אדם לא שם לב לפעמים שביצר הטוב נופל. הוא רוצה לעשות טוב. מצד הקדושה. הוא לא מבין שהוא חופה לעצמו את הבור, את הקבר שלו. בעולם הזה ובעולם הבא. תקשיבו מה אמר לו הנביא. תחיה ולא תקום. תמות ולא תחיה, אמר לו. מתה ולא תחיה. גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. גם הוא, אחד המלכים הגדולים בעם ישראל, שכל ילד בן שלוש ידע קודשים טהרות בעל פה. אנחנו לא מסוגלים להבין את הדברים בכלל. מה זה קודשים טהרות? פתח קודשים טהרות, תראה מה. פתח מסכת נידה, תראה. אתה נשאר בלי שיניים. אתה לא מבין. פתח זבחים. קודשים טהרות. ילד בן שלוש ידע. תקח הערב מי שלא הולך לבית המדרש. אתם שומעים על זה? והמלך, מה זה? זכון את השם הלכתי לפניך. כמה ראשי גייסות מתו מסנחריב. והמלך הזה, שיכל להיות משאיל מלא, היה אומר שירה על הנס שנהיה נעשה לו. היה משיח ולת עם ישראל. לא אמר שירה. למה? אמר זכון את השם הלכתי לפניך. איך היה משה רבנו? מה אמר? זכון לאברהם יצחק ויעקב. תלו, הוא תלה בזכות אחרים, תלו לו בזכות עצמו. בדיוק, הוא תלה בזכות עצמו. זה גמרא בסנהדרין קב. בברכות. גם. אתה שומע? חזקיהו מלך יהודה, בא אליו הנביא, אמר לו, תמות, אם אתה לא תחיה. אמר לו, טוב, תן לי את הבת שלך, נעשה תשובה. לא, זה אומר, לא, מאוחר מדי. הגזרה, כבר יש גזרה. מאוחר מדי, זהו. מה אמר לו? כלה נבואתך וצא. כמה קיבלה? יאללה, חרב, אדם מונח עצמו של אדם, אל יתגייש. מה פירוש? מה אמר לעצמו? אין הדבר תלוי אלא בי. כלה נבואתך וצא. התפלל בקירות ליבו ונענה. אין תיקון לאדם גדול יותר מתפילה. על עצמו. על עצמו. כי אין הדבר תלוי אלא בי. כל אותה תומך את עצמך באחר, לא תיבשע אף פעם. לא כי הוא לא צדיק. עדיין אנשים הולכים צדיקים. לא אמרתי שהוא לא צדיק, חס שלום. אבל זה לא המעלה שמבקשים ממך מן השמיים. כי אין הדבר תלוי אלא בי. וזה התשובה. זה התשובה. יש עוד דבר, יש עוד דבר. כן. יש עניין שהשם מתאבה לתפילתן של צדיקים. נכון. אבל אם יש אדם... בהחלט. אם יש אדם שהוא חסר במשהו, אבל הוא לא צדיק, לא יודע אם השם מתאבל לתפילה שלו, ואולי הבן אדם הזה כדאי לו ללכת לצדיק. ללכת לצדיק זה לא פסול, זה מעלה גדולה. אבל כשאדם רוצה לעשות תשובה, והוא מתכוון לעשות תשובה, והוא הולך בדרך התשובה, והוא מצטער על דברים שהוא עשה, אין הדבר תלוי בי, והתשובה תלויה בך. התשובה תלויה בך. הרב אמנון, מה אומר לבן אדם? תבוא לצדיק? הוא אומר לו, שים לי כיסוי ראש, קרא עצמך זה, עשו תעמי. היא כבר באה לצדיק. כן, לא, אתה משבין, הוא לא זוכר לעצמו. אפילו אתה עושה זה הרבה, אני לבוא אליי. אתה מכיר את המרשם, המרשם הוא פשוט. אתה לא צריך לבוא אליי. אם אדם, אם אותה אישה אתה מקבלת על... נכון שיש קידוש השם, יש רבים, טוב זה מעלה, צועקים אמן, הוא מתפלל עליך, הכל טוב. אבל תזכור שאין הדבר תלוי אלא בי. וזה התשובה. זה התיקון הכי גדול של הבן אדם, כי עשינו שטיות בחיים. עשינו שטיות בחיים. ואני אומר לאליהו פה, היה לנו שיעור כך, שמע, מה אז דיברנו על מעלת התפילה ודיברנו כל ברכה וברכה. אל תגלה סודות.
חנון המרבה לסלוח. מה אתה מכוון פה? מה אתה מכוון? ברוך, אתה, השם, חנון. מה אתה מכוון בברכה הזאת? אתה יודע, אמרת, תגיד לי עכשיו, אתה אוהב אותי, נכון? כן. ואם אני אוהב לך סתירה, תסלח לי, נכון? סלח לי, סליחה, סליחה. תלך עוד אחת. סליחה, אני אגיד לך סליחה. סלח לי, נכון? טרח שלישי. טוב, גם על זה תסלח, בסדר? ברביעי, די, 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 זהו, די. קפצת עליי. בחמישית, הדבקת אותי לקיר. תשמע, יש גבול. כל בן אדם, יש לו... הגבול שלו מוגבל ומוגדר מראש. יש אדם יותר רגזן, פחות רגזן, יותר סבלני, כל אחד משונה. אבל לכל אחד יש גבול. מתי שהוא? תקשיב, נמאס לי לך, זהו. אוי ואבוי עם מי שברא את העולם היה כך. יש בזה נפקא מינה מאוד מאוד גדולה. למה? כי לפעמים חוזרים בתשובה, לא יכולים לסבול את הרשעים. שמחללים. ולא שומעים להם. ולא שומעים. זה קנו, קנותי לשם סבקות על שיפר את בריתך. אליהו הנביא לא יוכל לסבול את העבודה הזרה הזאת. יונה הנביא לא יוכל לסבול את נינווה. לא רוצה שתסלח להם, לא רוצה, לא רוצה. אני רוצה פעם אחת את הדין בעיצומו. אני רוצה שהם יקבלו עונש על החטאים שלהם. אבל למה אתה בכית על הקיקיון שלא עמלת עליו בכלל? אתה רוצה שאני נינווה, אני אבטר עליהם. אתה יודע כמה יש לי פה, אתה יודע כמה עמלתי על נינווה? אתה על קיקיון קטן בכית עליי שלא עמלת בין יום, בין רגע בא, בין יום אחד הלך. חנון המרבה לסלוח. אתה מבין? ברוך שהוא מקור הברכה. אתה שאין מציאות בעולם שיכולה לספוג כל כך הרבה ומתקיים בו שהוא חנון ומרבה לסלוח. כי אם הוא לא היה כן, היה לנו תקומה לנו, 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 לנו. לפני שנסתכל עליהם, לנו. עזוב שאתה הוכח, תוכח את המתח, הכל תגיד להם, הכל בסדר. אני לא מבטל תעשה. אבל, צריך לזכור, כמה אנחנו פשענו לפני המקום. איזה סבלנות היה לו. עכשיו, במה פשענו? בחיות שהוא נתן לנו. הוא נותן לך כלים, ואתה עם הכלים האלה מרביץ. אתה שומע, אני אתן לך 100 שקל, כל יום. בוא קח 100 שקל, בוא קח 100 שקל, בוא קח 100 שקל, כל יום 100 שקל. אתה לוקח את 100 שקל, קונה בזה חול, זרוק לזה על הראש. כל יום. זה נורמלי. אתה בכסף שהיא נותן לך, אתה פועל כנגדי. הוא נותן לך בריאות, נותן לך חיות, נותן לך פרנסה, אתה פושע לגדור. חנון המרבה לסלוח. אין מציאות שיכולה להיות בבחירה של חנון המרבה לסלוח אתה רואה ממנו. אין מציאות כזו. אם אתה מבין את זה, אתה יודע לברך את זה. אם אתה לא מבין את זה, אתה מברך את זה בדיעבד, והברכה שלך פגומה. חנון המרבה לסלוח. כי אין מציאות. אין מציאות בעולם. אין בן אדם, אין איש, אין. מציאות יותר גדולה ממנו בבחינה של חנון מרבה לסלוח. כי רק אתה כזה. ואין תקומה לעולם בלי זה. תודה, וגם אצל הקדוש ברוך הוא יש על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא שבנו. גם אצלו יש איזה גבול מסוים. אבל הוא ממשיך לעשות חסד גם אחרי הארבעה. למה? כי גלגול רביעי אומרים שבא בצומח חי ודומם. ובוודאי מתקן, נכון? אז זה גם חסד. זה כבר חסד שהוא קצת קשה. אולי זה כבר דין שבחסד. החסד הכי גדול של האדם... אבל בסוף הוא מתקן. החסד הכי גדול של האדם... לא ידח מנו נידח. זה מידת הדין. מידת הדין זה החסד הכי גדול שיש. למה? כי זה התיקון הכי גדול. כשאדם מגיע לרופא אומר לו, תקשיב, אתה צריך לעבור ניתוח. זה דין. פותחים אותו. אבל זה פשוט, לפעמים זה ניתוח קשה, לפעמים זה מאוד קשה. עקירת שן. זה לא נעים, אפילו בכלל. אבל זה התיקון של השיניים שלך. שלא לדבר על אירועים רפואיים הרבה יותר קשים. לא נעימים בכלל, אבל זה התיקון. מידת הדין
זה הזיכוך הכי גדול שיכול להיות לנשמה פה בעולם הזה. משמע שכשדנו אותך פה, אי אפשר לדון אותך בשמיים על זה. אי אפשר. ואתם רוצים לשמוע מידת הדין הכי טובה? תקשיבו טוב, אדם מתחייב בקרת. אדם מתחייב בקרת. רק אם אוהבים אותו בשמיים, מזכים אותו, שיחפר על עוון שחייב עליו מיתה, בבושה, בהלבנת פנים. בא בן אדם עכשיו, מטיף עליך גידופים. אתה מתבייש. וככה הוא עושה לך. ואתה כולך נהיית אדום, שפך דמך. שפיכת הדמים הזו, שהלבין את פניך, משמע, הדם נשפך למטה. הדם מחפר על העבירות שהתחייב בהן כרת, בהלבנת פנים. ובלבד שהוא הסכים לקבל. אם הסכים לקבל, הוא מנע לבים ואינן עולבים, שומעים חרפתם ואינן משיבים, עושים מאהבה ושמחים ביסורים, הכל בנון, חוץ משתי מילים, מן והי, אנחנו מה? כל הפסוק, עלה, אומר הפסוק, כצאת ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו. פרש המאירי, ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, כמו צאת השמש בגבורתו. מה הקשר? חסד ודין. מה פירוש הפסוק? ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו. או שהשמש משרתת את הקדוש ברוך הוא. כן. בבוקר. מה פירוש? למה אוהבים? למה מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא כמו השמש, כשמש יצמת, כצאת השמש בגבורתו, ומה גבורה בשמש? שמש זה גבורה, זה דין. למה? זה אש. איפה השמש גיבור? זה אש. נו. נו, זה דין. אש זה דין. התשובה היא מפרש המאירי. מפרש המאירי. שבתחילה נבראו המאורות שווים. יצאה לבנה, תודה רבה, יצאה לבנה וכתרגה לחמה, אמרה, וכי, שני מלאכים משמשים בקטר אחד? אתם שומעים? הלבנה, שאת כל החיות שלה היא שואבת מהשמש, אין מצד עצמה, היא לא מאירה כלום, כולה כדור. היא שואבת את החיות שלה מהשמש ומאירה לארץ. והיא אומרת לחמה, היא מנסה לבוא בהשוואה עם החמה בכלל, שהחמה מצד עצמה מחיה את כל העולם כולו. בלי, החמה לא צריכה את הלבנה איתה. הלבנה בלי החמה לא שווה כלום. והלבנה מקטרגת ואומרת, אחרי שני מלאכים יכולים לשמש בגדר אחד? מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? מעטי עצמך. לכי, זה מעטי עצמך. הלבנה, החמה, שתקה. מה זה מעטי עצמך? אמר, לכי תקטין את עצמך. תהי מעט. כן, תהי מעט. הקטין אותה, המעיט אותה, יש הרבה מדרשים על זה. אגב, הקדוש ברוך הוא גם מבקש על עצמו פער, לכפר על זה מה שהוא עשה. נכון. בין כך ובין כך, אנחנו בכלל במדרש אחר. לא בזה. השמש, החמה, שתקה. בבחינה של וידום אהרון. השתיקה הזו שווה להכל. למה? כי הקדוש ברוך הוא מייעט את הלבנה. כצאת השמש בגבורתו. מי זה השמש בחלומו של יוסף? יעקב, אבינו. מעט ורעים שני חיי, כמה סיסורים עברתי. עם לבן, קרח אכלתי. עשיר ככורח היה. נתן לי לאכול קרח ומלח, מה אכלתי? שתיתי מים, אכלתי קרח בחורף. וחייתי ליד בן אדם עשיר. כמה רימה אותי, כמה שיקר אותי. כמה עברתי איסורים. עם שמעון וילדים, מה שעשו שם. עם כל מה שעברתי, מעט ורעים. ועשיו שרדף אחריי. כל האיסורים, בואו מבחינה של וידום אהרון. שתק. מה עשו לילדים שלי שלקחו לי את יוסף?
האיסורים עבר. דום ארון. שום טענה כלפי הקדוש ברוך הוא. זה אמת. זה עולם האמת. זה בחירי אבות. והוא עבר כצד השמש בגבורתו. זה הגבורה של יעקב אבינו. כן. אמרנו התשובה, עזיבת החטא, דאנו שיגמור בליבו שלא יעשה. חרטה על העבר, וידוי בפה, דאנו שאומר חטאתי, עוויתי, פשעתי. אדם צריך לבכות על חטאיו. קבלה לעתיד ששוב לא יאכל שבת. יאכל שבת, לאו דווקא מחלל שבת, או אפילו במלאכה מסוימת. או בכל דבר, או בכל קלקול שיש לאדם, יש תשובה. אדם כל הזמן מסיר מעליו קליפות. כל הזמן מסיר מעליו קליפות. עוד קליפה. מה זה קליפה? הרגל רע. מידה רע. הרגל רע. כל דבר שהוא רע. כל דבר שהוא רע. אתה לא יכול ברגע אחד להשיב. יש אנשים שמסוגלים. בסדר? מכיר כאלה. אבל לא כל אחד יכול ברגע אחד להשיב מעליו את כל הקליפות. אז אתה כל רגע מסיר. לא משנה אומר הרבה, גם ככה 20 שנה. אבל כל הזמן תשיל מעליך הקליפה. תסתכל מתשרה לתשרה איפה אתה נמצא. תסיר מעליך הרגל רע. מה המידה רעה שאתה רוצה להתפטר ממנה? כל פעם תיקח לך משהו. אבל אף פעם, תשים לב, שאתה לא דומה לשנה שעברה. תמיד תרגיש שאתה מתקדם. אתה פה, בשנה הבאה מקום אחר. לפני שנה תסתכל על עצמך, היית אחר. תמיד תשים לב שאתה תמיד הולך, שמתקיים בך הפסוק. ונתתי לך את המהלכים לפני העומדים האלה. מי זה המהלכים? עם ישראל. מי זה העומדים? זה מלאכי השרת, שהם עומדים בקודש, כי אין להם שום ניסיון. כתוב ונתתי מלאכים בין העומדים האלה. מי זה המהלכים? עם ישראל. עם ישראל, למה? שהם תמיד מלאכים בקודש, הם תמיד עולים בקודש. מי זה העומדים? מלאכי השרת, שאין להם שום ניסיון. אז הם עומדים בקודש. זה כמו נשמה, אחרי גיל 120 יכולה להועיל עצמה במשהו? מה פתאום? מפה אפשר לעלות הנשמה. אבל מאמצעת עצמה היא לא יכולה להועיל עצמה בכלום. המהלכים זה עם ישראל שתמיד עולים בקודש. תשים לב על עצמך, איפה הבחינה העצמית שלך? האם אתה עולה בקודש או לא? החישוב, והחישוב באותו שעסוק ילמד הלכות שבת, כדי שלא ייכשל בעתיד, ותתפלל שלא תבוא לידי כישלון, לא תטעה בדבר הלכה, לא תכשיל בדבר הלכה. צריך לבכות על זה. אדם צריך לבקש שלא יש אלך דבר מצווה, שיש אלך דבר מצווה וחס שלום, לא יש אלך דבר עבירה. ואם קרה שבא קלקול על ידך, תבכה על זה ותבקש מה קרה לברוך הוא, שיפתח השלום החומה להבין במה קלקלתי. תבקש, תבטין, תלמד איך שהקדוש ברוך הוא מדבר אליך מתוך העולם שלך, ותראה שהוא עונה לך, ותבחן את התשובה, ותראה שזו התשובה. ידועה מעלתה של השבת, שכל פרט ופרט משמירת השבת, שכול כנגד כל התורה. שכולה השבת כנגד כל התורה כולה. וכן אמרו לזכור את מאמר חז"ל. אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים. ואם כן, ודאי שמחובתנו להתחזק בשמירת שבת, הנושא ברשותכם לעבור דף ולסיים. דבר שנעשה בשינוי גדול, עכשיו אנחנו לומדים. עכשיו, ברוך השם, אפשר ללמוד את ההקדמות. את הכלים, מה עם כלי העבודה שלנו? כלי העבודה שלנו. טוב, בואו נמשיך את זה לפעם הבאה. נתחיל לדבר על כלי העבודה שלנו בהלכות שבת. מה פירוש? כשאדם עכשיו רוצה לבחון מציאות, אמרנו שכל אדם הוא פוסק. לא פוסק לציבור, לא תמיד, אבל אדם פוסק לעצמו לפעמים, או לבני ביתו, או לאשתו. אתה נקלה למציאות מסוימת, מחכים תשובה עכשיו, אתה אין לך, אתה לא תסע עכשיו לבני ברק שבת. תן תשובה. לפעמים צריך לדעת להכיר את ההלכה. לבחון מציאות. פתאום שבת חתן, ראית שאלו את הגרעיני במעלית. מה עושים? עכשיו תשובה, עכשיו. אין זמן. להגיש אותך, לא להגיד. מה עושים? עמך, בא גוי, עביר אותו מקום למקום. קר לנו במסגן, בוא נע, בית כנסת כפור. אנשים לא סובלים את הכור. לשנות, לשנות שבת. שלום שבת, אם מותר לגרמה. כן, גם כיבוי, גם הדלקה, מתי אסור. יש לנו כלי עבודה שנוכל להיעזר בהם כדי לדעת לפסוק. מה עושים? בסדר?
אחד מהדברים, אחד מהכלי העבודה שהתירו לנו חכמים, זה שניים שעשאו. לדוגמה, כל מלאכה שבדרך כלל אדם עושה אותה לבד, כגון כתיבה, ועכשיו אתה עושה אותו בשניים, זה נקרא חצי מלאכה. חצי מלאכה זה דרבנן. לא משתפח שמו, הייתה עושה... היה שווה להמתין את 9:30. אני לא משתפח שמו. הוא לא יכול לעשות. לא, לא. אמרנו, ששניים שעשאו, משמע שכל מלאכה שאתה עושה אותה לבד, בדרך כלל, כתיבה, לא ראית אף פעם שני אנשים כותבים, נכון? אז אם שניים עושים את אותה המלאכה, האיסור יורד לדרבנן. בסדר? אז אם עכשיו, בא עכשיו איזשהו רופא גוי, ואתה נמצא באיזשהו מקום, אני לא רוצה להגיד אפילו פה בקפלן, כי פעם שאלו אותי פה בקפלן, מה עושים? וזה בשבת, וזה עכשיו. מה תגיד, אני הולך לשאול? עכשיו רוצים תשובה. תגיד, אתה בקפלן, מה אתה עושה? ואתה יודע שזה לא פיקוח נפש. הוא אומר לך, תחתום, אדוני, לא מעניין אותי. תחתום. ואתה נקלע למשבר, ואתה רואה שאין לי לדבר. אין לי מי לדבר. שעת הדחק, שניים שעשאו, בשעת הדחק. קודם כל אתה יודע שאין כתיבה, אין איסור כתיבה, כותב מן התורה, אלא ב... שתי אותיות. אז קודם כל אני ארד לעוד דחק. שוב אני אומר, דחק, משמע, אין לי מי לדבר. קודם כל עוד דחק ולא שתיים, נכון? עוד כלי שאתה יכול להתיר בו, שניים שעשאו, משמע, אחד מחזיק את העיפרון, שני מוזיז את היד. כן. יש חכמים שהמציאו עת שהכתב נמחק אחרי יום, משמע אין בזה קיום. אם זה קיום, אפשר להקל יותר בעת הזה. למי שאין ברירה, צריך לכתור, אז הוא כותב, אין ברירה, כן, אין בזה קיום, יותר קל להתיר. זה כמו שאתה כותב על החול, אז זה כבר דרבנן. לא שזה מותר לך תחילה, זה דרבנן. כמו לכתוב על החול, או לכתוב על הידים, או על האבק. זה דרבנן. זה לא דאורייתא, כי אין בזה קיום. אז אתה אומר, רגע. פעם אחת אני כותב עוד אחת, זה לא דאורייתא. פעם שנייה, שניים מהשעשאו, תראה דאורייתא. תראה דרבנן, לכולה. וכל מה שאמרנו לכולה, זה לא לך תחילה. זה לא בדבר שיש מתירים. אתם זוכרים? זה המקום שאתה אומר, בואנה, עכשיו אני צריך תשובה. בואנה, אין לי מי לדבר. זה המציאות. מה עושים? בסדר? לפעמים גוי לא מבין על מה אתה מדבר איתו, אומר לך, אדוני, תחתום. אדם הולך בשבת, בחוץ לארץ, יכול להיות בכל מקום, לא משנה מה. ועוצר אותו שוטר. לא משנה על מה. עבר באדום, בהולכי רגל. אומר לו, אדוני, תחתום על הדוח, אם לא, אני עוצר אותך. תעלה לו אותו, וכשהוא יקרא אותך תחנה. מה תעשה? תרים איתו? זה המציאות, נקלעת. תעשה תשובה, תבקש מהקדוש ברוך הוא, למה זה קרה לך? כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה אומר, נכון. אבל זה אחר כך, מה עכשיו אני עושה? לא תלמד, לא תכיר. אלה כלי העבודה שלנו. חכמים התירו את מה שאסור בדרך המותרת. אפשר להתיר, לדוגמה, אדם רוצה לשחוק סממנים, לשחוק בשבת, לטחון, בסדר? אסור, זה תורה. תוכן, זה איסור תורה. אבל אם אדם עושה את זה בשינוי גדול, משמע, שני שינויים. אחד, איך היו תוכנים? יש את המכתש ויש את העלי, נכון? אבל אם אדם קוטש בקט של עסקים, על השולחן, על הקרש, זה שני שינויים? שני שינויים. שזה לא העלי. א', אין לך מכתש כלי שמיועד לקטישה, ב', זה גם לא כלי קיבול שמיועד לקטישה. זה מה שנקרא שינוי גדול. דבר נעשה בשינוי גדול, יורד מדרגה, מותר לך תחילה, עד כדי כך, אני אקרא את זה ברשותכם. דבר נעשה בשינוי גדול זה כלי, עבודה בהלכות שבת. כל מלאכה שנעשית בשינוי גדול, או בשני שינויים, באופן עשייתה רגיל, מותרת. לדוגמה, מותר לשחוק ולטחון פלפלים בקט הסכין על גבי השולחן. למה? כיוון שפעולת הקטישה היא נעשתה בכלי מיוחד לקטישה. כגון אלי, וגם לא בכלי הקיבול לקטישה, כגון מכתש. ביות ונעשו כאן שני שינויים בדרך עשיית הרגילה, עשייה רגילה, מותר אפילו לכתחילה. אתם שומעים? כך פוסק מרן בשין חף א' סימן זן. סעיף. וכן מציצת ענבים בפה, דרך יניקה, ושינוי גמור.
אף על פי ש... בענבים, גם מציצת הענבים דרך יניקה, אסור. בדרבנן, ראוי להחמיר. למה? פה הוא כותב מעניין. מציצת הענבים דרך יניקה, שינוי גמור לדעה ראשונה ברמה, תכף אני אפשר לקרוא. לדעה ראשונה ברמה. כי מעניין כותב בשין חף. הוא כותב שבזיתים וענבים יש דין שונה. כל סחיטה אחרת, למעט זיתים וענבים, זה בדרבנן. אבל מאחר בזיתים וענבים, כל עיקר גידולם זה לסחיטה. ליין ושמן. כי עיקר גידול הענבים זה לסחיטה של היין, לא לאכילה. נמצא שהסחיטה היא מדאורייתא ולא מדרבנן. יש לספק דאורייתא. ולכן אדם שמוצץ את הענבים בפה, הוא סוחט, כאילו. הוא מפרק, במלאכת הדש הוא מפרק דבר מתוך דבר. הוא מפרק את המיץ מהקליפה שלו. אפילו שהוא לא עושה על זה כלי על ידי דבר שזה. אין לך חינמי, דה רבנן, לא אגיד לך שזה דאורייתא. אבל... למה לא סוחט? מה? למה לא סוחט? אמרתי, לא, הוא לא סוחט. הוא מוציא את המיץ. מפרק, מפרק. זה נקרא מפרק. זה דש. בסדר, למה לא סוחט? גם לשחות לימון זה לא סוחט. אין מלאכת סוחט, יש מלבן. סוחט זה תולדה של מלבן, של מחבס. אוקיי. יש דש, מפרק דבר מתוך דבר. כשאתה מפרק, כשהאישה רוצה להעניק את בנה, זה מפרק. זה מותר כי... מותר כי... אבל אם היא רוצה עכשיו לשאוב חלב בשביל הילד, עכשיו, בוודאי שתינוק הוא בחינה של חולה שאין לו סכנה. התירו לה כי הוא חולה, אבל גם כאן יגידו לה, תשתמשי בשניים שעשהו. א' זה דרבנן כי אין דש אלא בגידולי קרקע. יש כזה מאן דאמר. אז לפי הסברה הזו, בכלל לא מדובר בדאורייתא אלא בדרבנן מלכתחילה. שניים שעשהו זה כבר תרי דרבנן, לחולה שאין לו סכנה, מותר. מה זה שניים שעשהו? גם שחברתה תעזור לה לשחות לתוך כלי, והיא לא הייתה לשחות לבד. שניים שעשהו יותר קל. בסדר? אז מה הוא אומר? שינוי גמור דעה ראשונה ברמה, ואין ללמוד מכאן לכל המלאכות, אלא כל מלאכה יש לה הדינים שלה כבואה בגוף הספר. יחד עם זאת, בשין חף כותב מרן שמציצת הענבים שם, כדאי להחמיר בזה, כותב. כדאי להחמיר בזה, כי בזיתים וענבים עיקר גידולם זה לסחיטה, ומשם אני חושש. אילו היית מדבר איתי על פרי אחר שעיקר גידולו הוא לאכילה ולא לסחיטה, אז הסחיטה שלו זה דרבנן. המציצה שלו זה בכלל מותר לכתחילה. וחרובים. גם עוד דבר. עוד... של יבשים, ובכלל לא ראוי לסחוט אותם בעולם. אין דרך העולם לסחוט אותם. מותר לכתחילה לסחוט אותם בשבת. לסחוט ממש. גם יוצא דבר... אבל זה כבר דש. יין ושמן זה דבר, זה משקה שהוא חשוב. כן? אז? מה חשוב בשמן? שמן זה דבר חשוב. נו, אז מה אמרנו בזה עכשיו? מה חידשנו פה? שאולי גם בגלל זה, צריך להיזהר, לא לעשות את זה בשבת, אפילו מה שאומרים בדש, זה שהעיקר גידולם של הזיתים והענבים, העיקר הגידולם, זה לסחיטה. אנחנו דברים על סוחט, דברים על דש. סחיטה זה דש. כלומר, זה לא סחיטה, כן, סחיטה זה דש. סחיטה זה, מה זה סחיטה? אם אתה מפרק דבר בתוך דבר, כן? שוב, הוא שאל אותי סחיטה. אדם סוחט עכשיו סמרטוט, כן? הוא עובר על דש או מלבן? מלבן. מלבן. גם וגם. למה? מלבן. מה המדד? מה המדד? של מה אתה צריך פה? אני שואל שאלה. אתה צריך את המים שמסחטים? לא, אתה לא צריך את המים, אתה צריך את הסמרטוט יבש. ברגע שאדם נזקק למשחט, אז הוא עובר על דש. אבל אם המשחט לא מעניין אותו, אין לך דש פה. יש לך מלבן. אף על פי שיש מאן דאמר שבסמרטוט, שהוא כל הזמן רטוב, לא שייך מלבן כי הוא לא מתכבס אף פעם. זה לא בגד שמתכבס. לא שייך מלבן בסמרטוט כי הוא כל הזמן במים. קודם כל הוא לפעמים יבש, ודבר שני גם לפעמים מחפשים, יש אנשים שמחפשים. וגם לא רק בסמרטוט, בחולצה. יש לך חולצה שהיא עכשיו נרטבה לך מהגשר. לא, ברור, מה? אז מה, אתה לא עובר על מכבס, על מפרק? לא, זה אין שאלה. אפילו אסור לך להניח את זה. זה דרכו, זה סמרטוט, זה דרכו. אני לא דיברתי על בגד, אבל בגד, מי דיבר שזה לא מלבן? בגד זה פשוט. אמרנו סמרטוט. גם סמרטוט זה מלבן. אתה הכנס סמרטוט למכולת כביסה. מה?
מכניסים, יש כאלה שמחפשים מדי פעם. אני אשאל את מיטל, תיזהר. לא, בחיית, נו. לא, יש סמרטוטים לא מהפשוטים, שהם חפשים אותם, מה? אבל אין הלכה. אז מה? אבל אין הלכה לומר שבסמרטוט לא שייך מנבן. אמרתי שיש כזה מן דאמר. אמרתי שכך נפסק שחכמים קיבלו את המן דאמר הזה, וההלכה היא שגם בסמרטוט שייך לומר מלבן בסחיטה שלו. אבל לא שייך לומר, אם אני סוחט את המים, כי אני צריך את ה... כי אני מנגב שולחן, פשוט לי שאתה צריך את המים. בסמרטוט. בוודאי. אבל איפה הבעיה שלי? בדש, לא במלבן. בסדר? ברוך. תוכל רואה לי עולם המלבן. חזק וברוך. חזק וברוך.